סם ויוסף. מי היה מאמין? אף אחד לא היה מאמין. 6 שנים, אתם היום הולכים לקבל את הדיפלומה שלכם כהנדסאים. אני רוצה להגיד לכם שכולנו, כל האנשים פה בכדורי גאים בכם על המאמץ שנדרש כדי להשיג את הדיפלומות האלה. אני חושב שאתם ילדים מדהימים, צעירים מדהימים, מוכשרים, חכמים, בעלי ערכים, ואני בטוח שכל מקום שיקלוט אתכם ירוויח המון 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 מהעבודה שלכם ומהשירות שלכם ומהיכולות שלכם, וכולנו בכדורי מאוד מאוד גאים בכם. אז אני רוצה להגיד לכם כל הכבוד ובהצלחה. תודה רבה. סם זה שלך, יוסף זה שלך. התחושה שלי לקבל את הדיפלומה הזאת היא הצלחה שלא יכולתי להאמין, ממש. זה שינוי גדול בחיים שלי, שלא כל כך האמנתי, ופשוט אני לא מאמין שהגעתי למצב הזה. מדהים. וההצלחה הזאת מוכיחה לי שאני אצליח בעתיד. נהדר. החלום שלי להיות הנדסאי, להיות מהנדס. אתה רוצה לעבוד בהייטק? בעזרת השם אני אעבוד. אני בטוח שאתה תהיה מדהים שם. תודה. שניכם. תגידו, כשאתם עומדים פה היום ואתם זוכרים מאיפה הגעתם, איך התחלתם, זה נס מבחינתכם? ברור זה נס. זה נס. אני לא... זה נס פשוט. אני כל פעם רציתי לברוח, אבל היה חשוב לי להגיד, היה בן אדם מדהים, שקוראים לו דוד גורן, משפחה מארחת שלי, שעשה הכל בשביל שאני אצליח. וזיהה את הפוטנציאל שלי, עזר לי, תמך בי. והנה, הגעתי למקום הזה. אני רק רציתי לברוח, אבל זה נס גדול. ואתם יודעים, אנחנו תמיד נהיה הבית שלכם. זה הבית שלנו גם בפינות. פעם מודים. תודה. תודה רבה.